לא גמרת את הסיפור על אבו תר. על על אבו תר. איך הגעתי מפה? כן, בטח. אבו תר ואנחנו התיידדנו מאוד. אבו תר, הקנאי המוסלמי הזה כביכול, היה מלא חוש הומור, והיה קל מאוד להתיידד איתו. וכמו שנוצרה ידידות, כפי שכבר סיפרתי, באוהל המחאה נוצרה ידידות בין רחל ובין, גם ביני, אבל בעיקר בין רחל ובין שייח ראאד סלאח, מלך הקנאים המוסלמים, כך גם היה עם אבו תר. הוא הזמין אותנו כמה פעמים לבוא אליו הביתה. אני פגשתי אותו, ושם הגעתי לארם, פגשתי אותו באחת ההפגנות בארם נגד החומה. והלכנו בשורה הראשונה, סרחן, אבו תר ואני, והתחלנו בשיחה פוליטית. סקרן אותי מאוד מאוד מה איש כמוהו חושב על ישראל והשלום. ואז הוא אמר, לא נוח פה לנהל ויכוח פוליטי, בוא אליי הביתה בצור בהר. ובאמת ביום שישי נסענו מתלפיות דרך תלפיות מזרח לדרך רמת רחל, אם אינני טועה, לצור בהר, ושאלנו איפה גר השייח. אבו תר והנערים ברחוב הסתכלו עלינו בחשדנות. מה פתאום אתם צריכים את השייח אבו תר? חשבו שאולי אנחנו מסתערבים. אבל בסוף מצאנו אותו. כל המשפחה קיבלה אותנו מאוד בידידות. הוא הזמין עוד אחת או שניים מצמרת חמאס בירושלים. והתיידדנו. וזה היה כאילו המשך לסיפור הקודם של המגורשים והקבלת הפנים בעזה וכן הלאה. עד שיום אחד יד השלטון ירד עליהם ואסרו אותם, אותו ואת חבריו, ורצו לגרש אותם לשטחים הכבושים. והם לא הסכימו. נשארו, העדיפו להישאר במאסר במקום לעבור לרמאללה. ואז הם עשו שביתת שבט. ראשי הציבור הערבי בירושלים, אנשי חמאס בעיקר, עשו שביתת שבט נגד גירוש ערבים מירושלים, במשרדי הצלב האדום שייח ג'ראח, ששם התחילה סדרה חדשה של ההפגנות. ואנחנו במקום בארם התחלנו להפגין בשייח ג'ראח. ועשינו שביתת שבט במשרדי הצלב האדום. לא עזר. בסוף גירשו אותם. לא יודע איפה הוא היום, אני מתאר לי שהוא בגדה.
בטח לא חיים קלים, שיש הרי כמעט מלחמת אחים בין חמאס ואש"ף.